Right, now here's part two of Talia's interview with Ruth Kolyad. אז אני אשאל אותך שאלה קצרה על מה שאמרת. אני הזכרת את נשות הכותל, ואת יודעת שהיה עימות מאוד חזקה בין העולם החרדי לנשות הכותל. את יכולה להסביר את העימות הזו? מה זה באמת היה? היו נשים שרצו לבוא ולהתפלל בכותל, והן הניחו תפילין והתעטפו בתליתות. דבר, לשמחתי, בסוף מצאו פתרון לנושא הזה, הקצו להם איזשהו מקום ששם הם יוכלו להתפלל. הנקודה היא, זה לא באמת האישו של נשות הכותל, כן או לא. האישו כאן זה שאתם באים, מרימים על הרגליים מגזר שלם, ממש, הפוליטיקאים החרדים, הסקנים, מרימים על הרגליים מגזר שלם לצורכי בחירות, ושנייה אחרי הבחירות, על נושאים שאתם אומרים שהם עקרוניים, ושנייה אחרי הבחירות, פתאום העקרונות האלה נעלמו. Okay, אני אתרגם את זה. So I asked her about Nashot HaKotel. There was a very staunch opposition launched by the Haredi world. And the way that she describes this is, basically this is a political ploy. The Haredi elders galvanized the Haredi world to oppose women of the wall. But the second that elections disappeared, so too did the protests. The protests were linked very directly to political elections. So this is not really an issue of principle for the Haredi world. This was a political issue. Okay, אז אני אשאל אותך שאלה. מה הם עקרונות המפלגה שלך? כאילו, מה הנושאים המרכזיים שאת רוצה להתמקד בהם בכנסת? קודם כל, לשמחתי, הנושאים, כל מה שצריך לתקן בנושאים של הנשים החרדיות, אפשר לעשות את זה בעבודת חקיקה שהיא אמורה להיות מאוד פשוטה, בגלל שגם לא אמור להיות לה הרבה מתנגדים. תנאים שבלעדיהם אנחנו לא ניכנס, תנאים שיהיו בכל הסכם קואליציוני, זה ביטול הגבלה על אמהות חד-הוריות. בגלל זה, התנאים בהסכם הקואליציוני הם פחות נוגעים לנשים חרדיות, והם יותר נוגעים בכלל לאוכלוסייה הכללית, ובתוכה גם הנשים החרדיות. מכיוון ששוב, כפי שציינתי, שנושאים שחשוב לנו לקדם במגזר החרדי שנוגעים לנשים חרדיות, הם לא נושאים ש... מרביתם הם פשוט לדאוג לאכיפה בנושאים מסוימים, יותר לדאוג לאכיפה מאשר חקיקה. ולכן אנחנו רוצים לבטל את ההגבלה של התעסוקה על אמהות חד-הוריות. אישה גרושה בישראל, אם בעלה מתחמק מתשלום המזונות והיא מבקשת מביטוח לאומי את המזונות, ביטוח לאומי אוסר עליה להסתכר מעל ל-4,200 שקל, וזה לא נכון. וזה ביחד עם המזונות, שאם המזונות זה 2,700 שקל, אז אסור לך לעבוד מעל 1,600 שקל, ואם את עובדת יותר אז מורידים לך מהקצבה, קונסים אותך. ולמה? לא רשום בשום מקום, אם אישה נשואה יכולה לעבוד ולהצליח ולהתפתח ולהתקדם בחיים ולהרוויח בלי שום הגבלה, אז למה ברגע שאם הנישואים שלה עולים על סרטון, היא נאלצת להתגרש, הבית שלה הוא חצי מפורק, ועכשיו המדינה גם דנה אותה לחיי עוני? אין פה נשים חד-הוריות. המדינה הופכת נשים גרושות לעברייניות. למה כמעט להם? לכו תעבדו בשחור. ברגע שנשים חד-הוריות יוכלו לעבוד כמה שהן רוצות, והם יוכלו גם להתקדם, יוכלו להתפתח, הם כבר יוכלו להתרומם קצת מעל השכבות החלשות. כי נכון להיום, כל אישה גרושה, רוב הנשים הגרושות, דינם להתקדם בצעדי ענק לעבר השכבות החלשות. וזה לא נכון. נושא שני, והחשוב ביותר, בנוגע שהוא יהיה בכל הסכם קואליציוני ואנחנו לא נתפשר עליו. נושא שני שלא נתפשר עליו, זה 0% מע"מ על מוצרי יסוד.
וכשאנחנו אומרים 0% מע"מ על מוצרי יסוד, אנחנו לא באים ומדברים כמו דרעי, שהוא אומר 0% מע"מ על מוצרי יסוד, תנאי, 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 ולפני כמה חודשים הוא נמנע מלהצביע על 0% מע"מ על מוצרי יסוד. את זה הוא לא מספר. כשאנחנו אומרים 0% מע"מ על מוצרי יסוד, מתוך הבנה שהציבור שלנו זה לא אומלסים שאנחנו צריכים לתת לו נדבות, זה ציבור שמשלם מיסים ומגיע לו. כשאנחנו אומרים 0% מע"מ על מוצרי יסוד, זה 0% מע"מ על חשמל, מים, גז. אלה מוצרי היסוד האמיתיים. שם זה הכסף הגדול. אני אומרת, אני קוראת לכל המנותקים, לכל ראשי המפלגות האחרות, אל תזרקו לנו פירורים. אל תתייחסו אלינו כקבצנים שאתם צריכים לזרוק לנו קצת קוטג' וקצת לחם וחלב ותספרו שבזה אנחנו נגיד לכם עוד תודה ונשתוק. לא. מוצרי היסוד האמיתיים זה חשמל, מים, גז ותרופות. ועל זה אנחנו נלחם. ומי שרוצה חשמל, מים, גז ותרופות בלי מע"מ, אז הוא יודע כבר מה נשים. אני מאמינה שבוחר, שהציבור בישראל ידע להתנהג מאוד בחוכמה. הוא יבין שהפעם יש פה משהו אמיתי. כי אנחנו באות מהציבור, בגלל זה אנחנו כל כך יודעות מה הציבור צריך. את יכולה להסביר קצת מה זה 0% מע"מ על מוצרי יסוד? מה זה בכלל? ב-2011 הייתה פה מחאת הקוטג', סליחה. והבינו באמת, ואז התחיל לעלות הנושא של יוקר המחיה, יוקר המחיה. עכשיו, לפני הבחירות, כל החברי כנסת וכל המפלגות, כל המפלגות אמרו, צריך להיות חברתיים, וכולם מדברים על יוקר המחיה. אבל בניגוד לבוז'י שגר בצהלה, ובניגוד ללפיד שגר ברמת אביב, ובניגוד לביבי בקיסריה ולכחלון, שהוא בונה בניין עם עוד 3 חברים, וסתם ככה, ממש, כמו שאנחנו הולכות לסופר לקניות, הוא הולך לבנות בניין לעצמו. שהם באים ממצב שהם לא באמת מבינים איך הציבור מרגיש. בגלל זה הם חושבים שאם הם יגידו 0% מע"מ על מוצרי יסוד, על חלב, לחם, גבינה, שיפטרו את הציבור ממע"מ, שזה יהיה הנחה של 18% על המוצרים האלה, אז אנחנו אומרים לא. מוצרי היסוד האלה של שאתם חושבים, במגדל השן שלכם, מה שנראה לכם כמוצרי היסוד שאנחנו העם צריך, זה לא מוצרי היסוד האמיתיים שאנחנו צריכים. אנחנו, מוצרי היסוד האמיתיים שלנו, זה החשמל, זה המים, זה הגז והתרופות. שם זה הכסף הגדול. זה מה שחונק אותנו. ואנחנו נטפל בזה. את רואה את המדינה מעניקה חשמל, מים, גז ותרופה בחינם, או... אני שואלת אותך, אם את משלמת מס בריאות, למה אני צריכה במדינה שמשלמים בה מס בריאות? כן. למה אני צריכה לשלם גם מס ערך מוסף אם אני חולה? על תרופות. למה? אז למה אני משלמת? ולא. וכן, אני באמת חושבת, גז, יש לנו מצבורי גז כאלה אדירים וכאלה גדולים, אז כן, אני באמת חושבת שאפשר לפתור את הציבור ממע"מ על גז. וכמובן, הכל זה מידתי. מים, זה ברור שאפשר. וחשמל, אני ממש מצטערת. אם כל עובדי חברת חשמל יכולים ליהנות מחשמל חינם, אז כן, אז אוכלוסיית הזכאים בישראל תוכל ליהנות גם מחשמל בלי מע"מ. ואני לא מדברת שיבוא איזה טייקון עם איזה טירה, או מישהו בשכונת קרמליה שבונה לעצמו בניין ויקבל חשבון חשמל של 10,000 שקל ואז אני אצטרך לפתור אותו ממע"מ. לא, אני מדברת על השכבות החלשות ועל מעמד הביניים. משפחה נורמטיבית עם 5-6 נפשות שמקבלת חשבונות חשמל בין 800, גם זה יחולס לתקופות, קיץ חורף, בין 800 ל-1,200 שקל שבימות בתקופת החורף המאוד קרה, אני ממש לא חושבת שהיא צריכה לשלם על זה מע"מ. וכן, אני גם מאוד בטוחה שלא זה מה שישבור את המדינה. מה ששובר את המדינה זה כל הרווחים הכלואים, מה ששובר את המדינה זה כל התספורות שעושים. שעשו תספורת פעם אחת לעניים, מה יקרה? כמו הפיטיור. ומה, יש עוד עקרונות או אלה שתי העקרונות העיקריות? יש עקרונות שנוגעים גם, תראי, זה לא סוד ש... ציבור גדול במדינה הוא עולים חדשים. עולים חדשים במדינת ישראל, יש כמיליון איש שהמדינה פשוט הביאה אותם והפקירה אותם לגורלם. זאת אומרת, אם היה רופא ברוסיה, וכשהוא הגיע לפה הוא היה בן 45,
עד שהוא יעבור את כל המבחנים בשביל לעבוד שוב בתפקיד שלו, במקצוע שלו, סליחה, הוא יהיה בן 55. 10 שנים לוקח בשביל להמיר את הרישיון שלו שם לרישיון במדינת ישראל. בגיל 55 הוא מתחיל לעבוד, עד גיל 67 יש לו להרוויח ולחסוך לפנסיה. כמה כבר אפשר לחסוך ב-13 שנה? ואני מדברת איתך על גברים, גברים שזה כלום. אז בהתחלה הוא יחיה מהדירה שהוא הצליח לקנות ולחסוך לעצמו, וזה יפה מאוד, ובמשך 3 שנים הוא אולי יצליח לשרוד בלי לבקש ובלי להזדקק לעמותות, אבל אחרי 3 שנים, כשכל האמצעים שלו כבר ייגמרו, אז הוא פשוט יצטרך לקבץ נדבות. אין מילה אחרת. ואם אני מדברת איתך על זה, שזה גבר שבגיל 55 עד גיל 67 יש לו לעבוד, אז זה בסדר. אבל תחשבי מה קורה אם זה אישה, שאישה יש לה רק 7 שנים ממתי שהיא מקבלת את הרישיון שלה לעבוד. אז לא, זה לא נכון. מדינת ישראל היא המובילה מכל מדינות העולם ביצור עניים. זה מה שקורה פה בשנים האחרונות. אנחנו התדרדרנו, ואין אף אחד שיבוא ויעצור את העגלה הזאת שיורדת בלי בלמים. ואנחנו באות לומר, די, זהו. מדינת ישראל תתחיל לרכוש כבוד לבני אדם. אוקיי. Okay. מאוד פשוט. אבל אין שם אף אחד שיעשה את זה. עיקרון נוסף, ואחרון, זה שאנחנו נבקש להעביר את כל מה שנוגע ל... אני כפעילה למען זכויות בעלי חיים, אנחנו נבקש להעביר את כל הטיפול בחיות המשקים ממשרד החקלאות למשרד סליחה, משרד התעשייה, ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה. אוקיי, אני אסכם מה שאמר. So I asked Ruth, what are the basic principles of the party? What is the platform of the party? And she enumerated 4 basic principles. The first one is really looking out for single mothers. There is a penalty that they pay for pursuing a job while being supported by being supported by their ex-husbands. If they really invest in their work and in their education, they receive less child support, so they really should not be penalized in this way, but rather they should receive their general child support and be able to look for more ambitious employment opportunities. The second principle is this 0% of the nation on food, but rather on basic necessities. So, for instance, in 2001, there was... the whole mechaat ha-cottage. Mechaat ha-cottage is when people protested against the rising price of cottage cheese and the basic cost of living. There, the idea was to reduce the taxes and to offer an 18% discount. Now, this is not a very substantial way of addressing the issue. The real way of addressing the issue is to reduce taxes from basic necessities such as electricity, water, gas, and medicine. And Ruth went into the details of this in Hebrew. And the third issue are new immigrants. Basically, the state takes on new immigrants, but their destinies are often left in the air. For example, a doctor who comes to Israel at the age of 45 has to work 10 years to be able to convert his license to work in Israel. For a woman, she has even less time to convert her license and to still work. And this is something that has to be stopped. And the fourth issue is the issue of animals, that basically their care should be transferred from the domain of the Department of Agriculture to the Department of Environmental Protection. And the very last question, השאלה הסופית היא, איזה מפלגות תומכות בכם? יש לכם קואליציה בכנסת? יש עוד מפלגות שרוצות שתהיו בכנסת? מפלגותינו, למעט המפלגות החרדיות, אין מפלגות שלא רוצות. אני לא שומעת את זה. השאלה שלך צריכה להיות הפוכה, אם יש מפלגות שלא רוצות שאנחנו נהיה בכנסת.
אוקיי. אז למעט המפלגות החרדיות. ויש מפלגות שדווקא תומכות בכם? אני משתתפת בפאנלים של בחירות, ואני מקבלת תמיכה מחברות כנסת שמשתייכות לכל המפלגות, החל מליכוד, ישראל ביתנו, עבודה, מרץ, כולנו, יש תמיכה מכולם, חוץ מהיחידים שדווקא אמורים להיות המשפחה שלנו. אוקיי, אז אני אתרגם את זה לאנגלית. Basically, the real question should not be which other political parties support ובזכותן. The real question should be which parties do not support ובזכותן. The primary opposition to ובזכותן are the Haredi parties. They do not want them there. They do not want women Haredi members to be in Knesset. Other parties are supportive of them. They offer support services. They're happy to see them as part of the general makeup of the Knesset. There is no opposition for them. As Ruth, toda raba al hazman shelach ve al hatshuvot shelach. Toda raba. Yesh od mashu she'at rotza lagid? Lo, she'anachnu ma'aminot b'kadosh baruch hu ve'anachnu nihyeh haftat ha'bechirot. Okay, so I asked Ruth if there's anything else that she wants to add or say after this interview, and there isn't something that she wants to add. But rather, she wants to make a statement that she believes in God, and she thinks that God will help them in this election. As Ruth, toda al hazman, haya me'od na'im ledaber itach. Toda rabah. Bye. Great interview, Talia. Again, this is Israel Prophecy here on Israel National Radio, Ruth Sheva. The show is syndicated as Messiah Hour on YouTube. Go to YouTube and type in Messiah Hour with Ari Lewis and subscribe to the YouTube channel. It is free to do so. Any questions, comments, concerns, or suggestions, anyone you'd like me to interview in the future, or any topics you'd like us to discuss, send an email to messiahhour@gmail.com. Talia, what did you think of that interview? I thought it was a very powerful interview. I was really surprised. I think that these are definitely very brave women. I think to be able to do this against such strong opposition is very radical. I think that in the more modern world, we don't really understand what it's like, but if we go back in history to the early feminist movement, to the suffragettes, maybe we can understand a little bit. I think that, as she said, there are supporters. There's a rabbi who supported them. There are other Haredi women who want to see this. But no one has the courage to stand up to the establishment. And I think to be able to stand up both to the establishment within your community and to be able to really go to the public domain, to the Knesset, where everything is so public and it's not so politically correct, takes a lot of courage. What I think is that when I'm talking to Ruth, I don't feel like I'm talking to someone who's on a different level from other people who ran for Knesset. Do I think Ruth is a Tzipi Livni? No, but I don't think she has to be a Tzipi Livni. I think that if there were anything that I would change about her, about this candidacy, I'd like to see more issues on the platform. I really do think that these are important issues. I think the issue of penalizing single mothers is an important issue. I think the issue of the general cost of living is an important issue. As someone who's a new immigrant, I also can identify with issues surrounding the transition of new immigrants into the Israeli society. I think that the issue of wildlife is less significant. So if I were running her campaign myself, I would come up with more issues on the platform. But I think this is a very, very strong start. I think Haredi women definitely need representation in the Knesset. I think this will change things for them, both within their own communities and within the wider world.
I really understood finally why her group was created. I really get why she didn't leave the feminism and why she didn't leave the Haredi world. My question is what we can expect to see 5 years down the line, 10 years down the line. Will we see a revolution in the Haredi world? And I believe wholeheartedly that we'll see a revolution in the Haredi world. I think we saw that the daughter of the spiritual leader of Shas is running for Knesset, for instance. So definitely this is something that's not occurring in isolation. It's occurring as a general trend within the Haredi society. But the question is, what will this look like? For instance, in the modern Orthodox or national religious world, you see that feminism within the religious world means that women are taking more active roles in learning Torah. We see women studying in seminaries. We see in the Midrashat Lindenbaum women being trained to be spiritual leaders. There's training to be a morah halacha. There's training to be a teacher of halacha. There's training to be a judge in a beit din. The question is, will we also see such a change in the Haredi world? Meaning, so all these women want to make a change, and they're making a change in what's considered to be the more secular component of society, running for Knesset, initiatives of earning salaries, talking about general women's health and education. Will we actually see a revolution within their role in the religious sphere? If I had to make a projection, I would say yes. I would say right now we're seeing the beginning of their change in the secular sphere. 10 years down the line, we'll start to see a change in their religious sphere. That's more or less what I have to say about it. All right, great stuff. Again, this is a Prophecy on Israel National Radio, Ruth Sheva. The show is syndicated as Messiah Hour on YouTube. Go to YouTube and type in Messiah Hour with Ari Lewis and subscribe to the YouTube channel. It's free to do so. And you can find me on JApp as well, www.j-app.me. Our thanks to our special guest host, Tanya Cohen, and thanks to our guest, Ruth Golian, running for Knesset. This is a Prophecy here on IsraelNationalRadio.com.